אז ספרי לי קצת על עצמך. מקסים. ואיך את? את אוהבת ילדים? מעולה, מעולה. כי זה חשוב לנו פה, את הולכת ללדת לא מעט. ומה את מביאה מבחינת תפוקה? יפה, יפה. וכמה חלב אם את חושבת שאת יכולה לייצר ביום עבור החווה? עבור הילדים שלך? ולפני שאני אשכח, לא להילחץ לגבי הילדים, אנחנו אומנם ניקח אותם ביום שבו הם נולדים, אבל אתם תיפגשו מתישהו בעתיד. זה פשוט חלק מדרישות התפקיד. יש לך אולי שאלות אלינו? ביטוח רפואי? בטח, ברור. אם הגוף שלך יקרוס נפשית או פיזית בגלל עומס עבודה, או שפשוט תהיה רווחית פחות מבעבר, אנחנו נדאג לשלוח אותך למקום אחר שיטפל בך. אל תדאגי. יש לנו משאית שתיקח אותך ועוד פרות אחרות שעבדו בשבילנו המון שנים, ואז יטפלו בכל אחת מכן אחת אחרי השנייה. אנחנו מאוד משפחתיים פה, וחשוב לנו שכל העובדים שלנו יקבלו את החיים הכי טובים שהם יכלו לקבל. אז באמת רק דבר אחד אחרון לפני שאנחנו ממשיכים בתהליך, חשוב לנו לציין שאנחנו מחפשים מישהי שמוכנה לתת 100% מעצמה, במלוא מובן המילה. יש לנו פשוט מקום רק למועמדות שמבינות בדיוק למה הן נולדו. התקבלת.